פלא היא לא עושה עניינים, איזה פלא היא ואני סופרים שנים. מה הפלא שרוצים אז משתנים? מה הפלא כששרים יהיו זמנים? הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה, סיבה כל כך טובה למחשבה. הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה, סיבה כל כך טובה לאהבה. איך אם רגע יש מענה לשאלות, איך אם רגע היא ואני חוצים גבולות, זה הרגע שחלם